ממש לשלשל בתחתון, ואני לא אומר לך את זה סתם. אתמול הייתי במעשים, ומתחילת המעשים כבר היה לי שירותים, ואני כמעט עשיתי קקי בתחתונים שלי. כמעט. ואסור להפקיר את העמדה, אז הלכתי ורציתי להעיר את הבן אדם שלפניי מוקדם, וכמעט יצא לי קקי בתחתונים. כמעט. הרבה שנה הלכה לי בגלל הקקי בתחתונים. ואני רוצה להגיד שאני חייב לראות רופא או חופן, למה זורקים עליי פה גם על הרפואית שלי. וזה פשוט לא הגיוני. אני רק רוצה פתרון לבעיה הרפואית.